יצחק רביבו זיכרונו לברכה נולד ביום כ"ג ג' בסיוון תשכ"ז בראשון ליולי 1967. הבן הצעיר במשפחה בת 11 ילדים. בשלהי חודש ינואר 1985 גויס יצחק לשירות חובה בצה"ל. הוא הוצב בחיל ההנדסה הקרבית. יצחק השתלב במהרה ועמד במשימות הקשות שהוטלו עליו. לדברי מפקדו, יצחק היה חייל מקצועי מאוד בתחום הצמה שבו עסק. היה מקובל ואהוב בקרב חבריו ליחידה. ביום ד' בחשוון תשמ"ז, בשישי לנובמבר 1986, נפל יצחק בעת מילוי תפקידו. הוא נספה בתאונת דרכים בעת נסיעתו לאום דרג' לשטח האימונים של פלוגתו. יצחק הותיר אחריו הורים, 5 אחיות ו5 אחים. יהי זכרו ברוך. מיכאל תורג'מן זכרונו לברכה נולד בשנת 1941 בקזבלנקה שבמרוקו. גדל בצרפת והיה ציוני וחרדי. למד בישיבות במרקש ובצרפת, עלה ארצה בשנת 1956 והשלים לימודיו בבית ספר ביבנה. מיכאל גר עם משפחתו שהשתקעה בקריית גת. מיכאל גויס לצה"ל בתחילת נובמבר 1959. והוצב לחיל הרגלים לחטיבת גולני. לאחר הטירונות השתלם בקורס חופשים קרביים, שוייך לחיל הרפואה, אך נשאר מוצב בגדודו בגולני. במסגרת יחידתו השתתף במלחמה בשנת 1967, והוענק לו אות מלחמת ששת הימים. מיכאל היה מאוד חכם ועזר לאחיו ואחיותיו הצעירים בהכנת שיעורי הבית. וכשפרצה מלחמת יום הכיפורים, נקרא מיכאל יחידתו ונשלח אימה כחובש קרבי לסיני. ביום כ"ב בתשרי, תשל"ד, 18.10.1973, במהלך הפגזה בציר טסה פעיד, בגזרה המרכזית של תעלת סואץ, נפגע מיכאל ונהרג. הוא הובא למנוחת עולמים בבית העלמין הצבאי בהר הרצל בירושלים. מיכאל השאיר אחריו אישה, תינוק בן שנה וחצי, הורים ושמונה אחים ואחיות. לאחר נופלו הוא עולה לדרגת רב טוראי. במכתב תנחומים למשפחה השכולה כתב מפקד היחידה: מיכאל היה מסור לתפקיד ולחבריו בכל שעה. יהי זכרו ברוך. מוטי סוויסה, זיכרונו לברכה, נולד באלף באדר ב' תשי"ז, בשלישי למרץ 1957. גדל והתגורר בתירוש שבעמק האלה, ברוך כישרונות היה. אהב לצייר וניגן בגיטרה. מוטי היה פעיל בתנועת הנוער בני עקיבא, ובמסגרת זו התגייס לנחל. בשירותו לחם בקרבות קשים במלחמת לבנון. יותר מכל, אהב מוטי לטייל ברחבי הארץ וכן התעניין בלימודי יהדות ומדעים. בחג הסוכות תשמ"ו יצא לטיול בהרי ירושלים עם חברתו עדנה הררי זיכרונה לברכה. זמן קצר לאחר צאתם לדרך נרצחו על ידי מחבלים. מוטי היה בן 28 במותו, הוא הותיר אחריו הורים ושישה אחים ואחיות. יהי זכרו ברוך. משה מרקה זיכרונו לברכה, בן פני ומימון, נולד בבית באייר תשכ"ב בשישי למאי 1962. גדל והתגורר במושב תירוש שבעמק האלה. כבן למשפחה מסורתית קיים משה את מצוות כיבוד אב ואם כהלכתה. מיודעיו הגדירו אותו כפרח של המשפחה והמושב, הוא היה מלא חן והומור. משה גויס לצה"ל בתחילת אוגוסט 1980 והתנדב לחיל השריון. ביום ט"ו בסיוון תשמ"ב, בשביעי ליוני 1982, נפל רבת משה מלכה בקרב בלבנון במלחמת שלום הגליל. הוא הותיר אחריו הורים, 5 אחים ו7 אחיות. במכתב התנחומים למשפחה השכולה כתב שר הביטחון: משה אהב את שירותו בצה"ל, אהב לעזור לזולת והיה אהוב על כולם. מפקדו ציין כי משה היה מסור לחבריו, תמיד מוכן לעזור גם כאשר זה על חשבון זמנו הפנוי. יהי זכרו ברוך.